בואי קלה, שבת בר בחוקותיי, תשע"ג. היום אנחנו, לאחר שבוע של ל"ג בעומר, התחלנו ללמוד בעזרת השם את הזוהר הקדוש, בו למדנו על השכינה הקדושה, למדנו על שושנה בין החוכים ושושנה סתם, אית שושנה ואית שושנה, דהיינו שהמלכות שהיא העני של האדם והיא העני של עם ישראל ככלל, היא יכולה להיות הן בקטנות והן בגדלות, ולנו יש תפקיד לעשות את העני שלנו כמו כוס של ברכה שמוקדש להשם, ויותנו עושים כך אז אנחנו יכולים שהמלכות העני של האדם יקבל את ההטבה האלוקית ויהיה דבוק לבורא. כל אדם צריך לראות שכאשר הוא מכין את עצמו לשבת, אז הוא צריך קצת לטעום ממאכלי שבת, והן טעים ממאכלי שבת, כמו פרשת השבוע, שרבותינו ציוו עלינו, שבכל שבת נלמד מפרשת השבוע, נקרא בתורה, עם כל ההלכות, אבל מעבר לכל ההלכות, ובתוכם, יש את ההתכוונות השבועית שאנחנו יכולים לראות בפרשה. מתחילה הפרשה בעניין השמיטה. מה השמיטה להר סיני? שואלים חזל. כשבא לדבר איתי על השמיטה, אומר לי שמדבר איתי בהר סיני, ומה זה משנה אחד דיבר. אלו שכללותיה ופרטיה נאמרו, אבל כללותיהם ופרטיהם של כולם נאמרו שם. ומה מיוחד בשמיטה? שמיטה היא בחינת שבת מצד הארץ. כמו שיש שבת מצד הנפש, כך יש שבת מצד הארץ, מצד הרצון הכללי. יש עולם שנה נפש. השמיטה היא שביטה מצד העולם. ולכן כאשר אנחנו מבינים שצריכה להיות שביטה מצד העולם, צריכים לראות שהיא באה במדרגה של מעין שלמות. והשלמות הזאת שצריכה לבוא לארץ, היא באה אחרי 50 שנה. יש כל 7 שנים, אבל שאחרי 50 שנה, שזה בחינת חירות ממלאך המוות, כפי שהיה במעמד הר סיני. היות וכל העבדים יוצאים לחופשי, והיות במעמד הר סיני הפך אותנו מעבדים סתם לעובדי השם, לכן יש קשר בין השמיטה להר סיני. כי בהר סיני קיבלנו את התורה והפכנו להיות לעם השם, הפכנו להיות לעבדי השם, וביובל מצד הארץ כל העבדים יוצאים לחופשי. ונהיים יהודים. ונהיים אנשים שיכולים לעבוד את השם. החירות הזאת היא לקנות 50 שערי בינה, לקנות 7 פעמים 7, וביום ה-50, בשנה ה-50, לקנות את שנת היובל, שהיא שנה שבו מגיעים לחירות נפשית אמיתית, אותה חירות הגיעו במעמד הר סיני. כאשר מגיעים לחירות כזו, אז אדם צריך לקבל עליו כל מיני מצוות, ומיד בהר בחוקותיי מדבר איתנו על מצוות התורה שבהם אדם צריך לנהוג כדי ללכת בדרך השם. החוקים שיש הם לעתים נראים לנו כקשים, אבל כאשר אנחנו מקבלים אותם באהבה מתוך חשיבות, מגדילים את חשיבותם בעינינו, אז הדבר הוא הרבה יותר קל לקבל את הדברים. אבל אם אנחנו כל פעם נלחמים מתי יגמרו כבר החוקים הללו, כמה הם מטרידים אותנו, מתי אני יכול להתפנות לדברים אחרים, ואני לא מקבל אותם בלב שלם, אז אנחנו כל הזמן במאבק סתמי. תחשבו על הקדוש ברוך הוא, אומר לנו, אני רוצה להוציא אתכם ממצרים, ואנחנו מתעקשים לא לצאת, אני רוצה לעשות לכם טוב, ואנחנו מתעקשים ללכת נגד. הדבר הוא לא כל כך ברור למה אנחנו עושים כך, אבל אנחנו גם מבינים שיצר לב האדם רע מנעוריו, והתורה באה לספר לנו שיש קשר בין יציאת העבדים ביובל לבין קבלת התורה בהר סיני. שזה אותו עניין. זה מצד הנפש, זה מצד הרצון, זה מצד הארץ, גאולת הארץ, וזה מצד השבת, גאולת הזמן, שהשבת מצד הזמן, והארץ מצד המקום, והדברים משתלבים יחד. אז כל אחד יראה איך הוא מסוגל להסתכל על עצמו כעבד משוחרר, כמישהו שיכול היה לצאת ממצרים ולקבל תורה, שיכול לקבל על עצמו
חוקים כאלו שמובילים אותו לאמת. כי אי אפשר להגיע לאמת אם לא עומדים במסגרת של חוקים, שהחוקים האלה הופכים להיות ודאי, שעליהם בנויים כל המשפטים. ומי שלא מקבל את החוקים ומנסה כל הזמן לייצר חוקים חדשים לפי איך שנוח לו, הוא לא יכול להגיע לדבר שהוא בעצמו רוצה. לכן מונח עלינו ללכת בדרך שתביא אותנו לאמת הרצויה, ועד בעזרת השם נראה שיש קשר עמוק בין שמיטה להר סיני, בין קבלת התורה שהיא השיא של יציאת מצרים ושם נהיינו לעם, לבין האפשרות לצאת מעבדות ולהגיע לחירות בשנת היובל. לחיים.